מוכנים ומסומנים לפתיחת ההתמודדות בין הרצליה לבין מכבי תל אביב. מקל לוקח את הכדור הזה, מוצא את יבזורי, זה הולך ללנדסברג, שנמצא בכושר כליאה מצוין לאחרונה. ברוך יבוא, הולך עם יבזורי, מדויק. הייתה עבירה תוקף פה ולא שרקו. זיו מכניס את הכדור שלו לג'י, שלוש שניות. הרצליה מצליחה להוציא מים מהסלע הזה. חצי דקה מעכשיו, נחסם שם על ידי NGI. הנה המתפרדת רוץ, צריך לגמור את זה, אומר את זה ככה. דקה אחת בתוך הרבע השני, רוצ'סטי פוגע, לשלוש. רוצ'סטי. יאללה. יאללה. יואו. זה מה שחסר למורן רוד, לשבור גם את הקרסול. מקל רץ קדימה, יש לו את יבזורי בחוץ. אמבקו לא מצליח להשתלט על הכדור. זה ליקוביץ' גומר את זה בשתי נקודות בצד השני. לנדברג ככה לא אהב את הקריאה הזו, ענה שם כמה מילים, בינתיים הרצליה בצד השני. סינגל טוב מתעורר בזמן. והרצליה בעניינים לגמרי. מקל הולך אל הצד, ומסיסל גדול של גל מקל. רוצ'סטי. מקל. מדויק לשלוש, ושוב תראו את הבריחה הזו של מכבי תל אביב. בנדר מנסה לשתי נקודות וקולע. הפסידו את חמשת המשחקים האחרונים בליגה וככה הגיעו לפלייאוף. עכשיו תמיד אתה מחר תראה בעיתון שקרופורד קלה 11 נקודות. בסדר, 11. אולי 13, אולי 15 הוא יגמור. דגן יבזורי, 68-51, מכבי תל אביב דורסת ללא רחמים את בני הרצליה בדרך לסיום עונה שהייתה בשלבים רבים, עונה טובה עבור המועדון הזה, אבל ככל שהעונה הזו התקדמה היא הלכה ואיבדה את הכוח שלה, הלכה ואיבדה את הקבוצתיות, את המשחק היפה בערב. אולי השפל, 51 נקודות בבית מול הרכב חסר מאוד של מכבי תל אביב.